שלום וברוכים הבאים לתוכנית איכות חיים עם אוצר הברזילי ברדיו החיים הטובים. כל יום ראשון בצהריים בין שעה 1 ל-2. היו עימי. שלום וברוכים הבאים לעוד תוכנית של איכות חיים. היום יום ראשון, ז' באב, 8/7, שנת 2011. שלום לכל המאזינים, שלום לרועי, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. אנחנו בימים קצת קשים, ימים של בין המצרים. אנחנו בשבוע השלישי, בעוד יומיים יהיה צום תשעה באב. אלה ימים שאנשים מתפללים, שאנשים מבקשים, שאנשים בודקים את כל התוכחות, את כל המעשים שלהם. הם מבקשים נחמה ומבקשים ברכה. בימים אלה מצאתי לנכון לדבר על שינוי חיובי בדרכו של אדם. כי כל אדם נתקל בשעה שהוא צריך שינוי חיובי בחייו. או מסיבה שאני לא מספיק עושה דברים בחיים שלי ואני רוצה יותר, או הסוג של השני שאדם נתקל בשינוי שלילי שלא מעצמו, אם זה מבעיה שצצה, אם זה ממחלה, אם זה משהו לא נעים שקרה, ואז הוא צריך שינוי, משהו שיחזיר אותו לחיים הרגילים, ייתן לו את הכוח להמשיך. אז אנחנו בתוכנית הזו נדבר, תן קצת טיפים, מה זה שינוי חיובי ואיך אני עושה את זה. אני רוצה לפתוח, בגלל שזה ימים כאלה של תשעה באב, לפתוח את השיר בתפילת דרך, ולשאת תפילה וברכה לכל אדם בעולם, בכל מקום, לימים של אושר, של שמחה, ימים של שינוי חיובי, שאנשים יפיקו את המיטב ואת המרב, מכל יום בחיים ומכל רגע, ושיהיו מאושרים ויהיה להם הצלחה מכל הדברים. אז אני מאחלת לכולם תפילת דרך. אלי הטוב הולי חייני אל דרך נכונה. אלי הטוב הולי חייני אל דרך ישרה. אלי הטוב נהרייני מעשים ישרים. אלי הטוב נהרייני מעשים ישרים ונכונים. שאלך בדרך הטובה, שאמצא את השלווה, שאפגוש בדרכי אנשים טובים, שכל שלילי יהפוך לחיובי. שאלך בדרך הטובה, בדרכי אנשים טובים, שכל שלילי יהפוך לחיובי. אלי הטוב הולי חייני לשלום, הצידני לשלום, שאגיע למחוז חפצי, לחיים לשמחה ושלום, ואחזירני לשלום, ושלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיי. שלך בדרך הטובה, שאמצא את השלווה, שאפגוש בדרכי אנשים טובים, שכל שלילי יהפוך לחיובי. שלך בדרך הטובה, שאמצא את השלווה, שאפגוש בדרכי אנשים טובים, שכל שלילי יהפוך לחיובי. נני חן וחסד ורחמים בעיניך, ובעיני כל רואינו, ותגמלני חסדים טובים, ותשמע כל תחנוני. כי אל שומע תפילתה. שלך בדרך הטובה, שאמצא את השלווה, שאפגוש בדרכי אנשים טובים, שכל שלילי יהפוך לחיובי. שלך בדרך הטובה, שאמצא את השלווה, שאפגוש בדרכי אנשים טובים, שכל שלילי יהפוך לחיובי.
שפע. כל אדם רוצה שפע בחייו, רוצה עושר. אבל מה זה בעצם שפע? שפע זה מגוון של אפשרויות שכל אדם צריך לדעת לעשות את הבחירות הנכונות, את הבחירות שמתאימות לו ושיהיו נכונות לו. מה זה שפע? היום אני אתן לכם כל מיני ראשי תיבות כדי שיהיה קל יותר לזכור. שפע זה שין, פי, עין. שינוי פנימי עצמי. זאת אומרת, אני רוצה לשנות דברים בחיי, אבל מי שאחראי לשינוי זה אני. אני צריך לבחון איך אני עוזר לעצמי לעשות שינוי. שינוי חיובי, שינוי שיהיה לי יותר טוב, שינוי שאני אפיק הנאה יותר מרובה בחיים. כל אדם, איך בעצם הוא מתחיל, הוא צריך להסתכל אל עצמו, להתבונן באני הפנימי שלו. כל אדם צריך להגיע לאמת הפנימית שלו, וגם באמת יש לנו ראשי תיבות. א', מ', ת'. א', זה אמירות ואתגרים. אנחנו יכולים לקחת את האתגרים ומהם בעקבותיהם לעשות אמירות. אנחנו יכולים להגיד אמירות ומהם להציב את האתגרים. זה אחד כלול בשני. זה אומר שאנחנו חושבים. כאשר אנחנו חושבים, אנחנו עוברים למילים, לאמירות. כשאנחנו אומרים, יותר מאוחר זה הופך למעשים ולהרגלים. כשאנחנו אומרים דברים נכונים, אנחנו מבצעים את הדברים הנכונים. כאשר אנחנו מציבים לעצמנו מטרות ואתגרים, אז כל מה שאנחנו אומרים וכל מה שאנחנו מתכננים לעשות, הוא מתאים לאתגרים שאנחנו מציבים לנו, ובהמשך אנחנו מציבים את דרך הפעולה. המם זה מעשים ומטרות. בדרך למימוש האתגרים, אני מציב לי מטרות. אני מציב לי דרך פעולה. מציב לי תוכניות. איך אני רוצה להגיע לאתגרים האלה? איך אני צריך לבצע את זה? ומהם הפעולות הנכונות כדי לממש את התוכניות שלי? ופה מגיע תף, שתף זה תכלית. כשאני יודע מה מהות החיים שלי, מה בעצם אני רוצה, אני מבין מה המהות, אז האתגרים והמטרות יהיו בהתאם לתכלית. וכשיש לי את התכלית, אז אני עושה את התוכניות. כשיש לי תוכניות, אז יש לי את הכל רשום לפי סדר פעולה. וכשאני מפעיל בתף את התגובות, זאת אומרת מה אני עושה, אני רואה גם תוצאות. אז זאת אומרת, כל אדם מסתכל על האמת הפנימית שלו, מה אני רוצה מהחיים, מה אני יכול לעשות, ואיך אני עוזר לעצמי להגיע לשפע בחיי. גם לשפע, לדברים הנכונים, אני מתמקד, מה מכל השפע שקיים, איך אני מזמן לעצמי את הדברים הנכונים לי, וגם שפע שהוא שינוי פנימי ועצמי. והדבר הראשון שהוא הבסיס לשינוי בחיי, זה שינוי הגישה שלי לחיים, גישה חיובית. חיובי זה חי בי. חי, חיים, חי. משהו חי בי, משהו ער בי, משהו נותן לי מוטיבציה, משהו נותן לי רצון לדברים שיעניעו אותי, להגיע להתרגשויות, לסיפוקים בחיי. וזה הדבר כאשר אני חושב חיובי, המחשבות, האמירות, המעשים, ההרגלים בדרך הפעולה ייתנו לי תוצאות חיוביות, שבעצם ייתנו לי את האדם הנכון. ומה זה אדם? אדם זה איכות חיים, דרך חיים ומהות חיים חיובית. וכשהכל מתחיל בגישה חיובית, אז החיים הופכים להיות יותר נכונים. ומה זה חיובי? זה רגש מתון, אופטימי, לאורך זמן. זה רגש של אושר, לאורך זמן. כשאני יודע למתן את הדרך שלי, כשאני יודע לממש לאט לאט לפי יכולותיי את הדרך שלי, אז אני משיג לי אושר מתון, אושר נכון לאורך זמן. לא אושר רגעי שמתמוטט. אני יודע לכוון את עצמי. כשאני קם בבוקר ואני בוחר לעצמי שהיום יהיה יום קסום, אז אני כבר בדרך ליום קסום. כאשר אדם קם בבוקר, הוא צריך 3 דברים לעשות. הוא צריך קודם כל לברך על הקיום. אני חי, תודה לאל. לברך על הקיים, זאת אומרת, אדם מברך את כל מה שיש לו. והדבר השלישי, הוא מזמן לו מספר ריגושים, ועל זה נדבר בהמשך התוכנית. אז השיר הבא נקרא בשם בחר ביום קסום. אז תקשיבו למילים ופשוט תממשו.
להיות יציב כל חייך, דע להתמודד בכל מכשול שבדרכיך, טפל והתעודד. למד לחצות כל גל שערה שבו תתעכב, עזור לעצמך ויעזור לך אל. אתה ראוי לתשומת לב מיוחדת, אף חתם ערכך לא תביא תועלת. עזור לעצמך לקום, צמח ויבנה, ואם תבחר ביום קסום הזה כך יהיה. עזור לעצמך אדם, מי שנופל הזה גם קם. עזור לעצמך לקום, צמח ויבנה, ואם תבחר ביום קסום הזה כך יהיה. היה חיובי לעצמך, מציב ונדיב, חפש את דרכיך, בחר את הנתיב. היה טוב לעצמך בערכך, אל תזלזל, עזור לעצמך ויעזור לך אל. אתה ראוי לתשומת לב מיוחדת, אף חתם מערכך לא תביא תועלת. עזור לעצמך לקום, צמח ויבנה, ואם תבחר ביום קסום הזה כך יהיה. עזור לעצמך אדם, מי שנופל הזה גם קם. עזור לעצמך לקום, צמח ויבנה, ואם תבחר ביום קסום הזה כך יהיה. היה חיובי לעצמך, שמח וטוב לב, ויעבור מטוב לבך לכל הסובב עם אותך. אהוב את הרגע הזה וכל אחד אחר, היה אופטימי וגם כשרע אל תישבר. אתה ראוי לתשומת לב מיוחדת, אף חתם מערכך לא תביא תועלת. עזור לעצמך לקום, צמח ויבנה, ואם תבחר ביום קסום הזה כך יהיה. עזור לעצמך אדם, מי שנופל הזה גם קם. עזור לעצמך לקום, צמח ויבנה, ואם תבחר ביום קסום הזה כך יהיה. אדם אחראי בעצם לחיים שלו. אדם יכול לבחור לעצמו איך יראו החיים שלי, ובעצם מה אני עושה. אז אני בעצם עושה לי מערכת. מה זה מערכת? כמו שילד הולך לבית ספר, עושה לו מערכת שעות, כך אדם צריך לעשות. במערכת זה מם רש כף. זאת אומרת מכלול ערכים, רצונות, כישורים ותכונות. אני לוקח את כל המכלול של הדברים האלה, אני בודק אותם, ובעצם כשאדם רוצה לעשות שינוי חיובי בחייו, כל שינוי, יש לו שני כלים ושני בסיסים שאותם הוא צריך לבדוק, אותם הוא צריך לבחון, והם הבסיס שלו לשינוי. עליהם הוא צריך לעבוד. ושני הדברים האלה זה האישיות שלו, מבנה האישיות, והזמן שלו. אדם קודם כל צריך לעבוד על עצמו, על המודעות העצמית שלו, על הדימוי העצמי שלו, והכלי לשינוי הדימוי העצמי ולסדר, לעשות סדר בתכונות האופי שישפרו את המודעות העצמית, זה בעצם האישיות. מבנה האישיות והתכונות, תכונות, ערכים, אמונות. כשאדם מקבל ביטחון עצמי, כשאדם מעצב לו את המודעות העצמית ואת הדימוי העצמי, אז הוא לוקח את הכלי השני שיש לו, שזה הזמן, ואז הוא מתחיל לאבד את הזמן. בזמן הנתון שלו הוא מתחיל לראות מה טוב לי, מה לא טוב לי, מה אני יכול להוסיף, מה אני יכול לשנות. אז בעצם אדם לוקח את המכלול שיש לו, והוא בודק. אדם נולד עם התכונות, תכונות שהוא בודק, הוא בודק. אלו תכונות מועילות לי עד היום. אני עושה לי תכונות מועילות, בתכונות טובות, תכונות לא טובות. מה שאני חושב שמזיק לי, אני מצמצם, פשוט אני משתדל לצמצם את התכונה. אם אני חושב שאני יותר מדי עקשן, אז אני אעבוד על עצמי להיות פחות עקשן. אני אכניס בי מידה של וטרנות. אם אני מגלה בי תכונה מאוד טובה, אם יש בי נתינה, אם יש בי חריצות, אני אקח את התכונה הטובה ואני אפתח אותה.
כי יש תכונות מולדות, אבל בידינו הכלי אם להעצים את התכונה או לצמצם אותה. מרגע היוולדנו אנחנו יונקים ערכים, אמונות והרגלים. כאשר אנחנו מקבלים את הערכים הנכונים, דרך ההורים, מבתי הספר שאנחנו לומדים, כאשר אנחנו גדלים, מגיע שלב שאנחנו בודקים בעצמנו מה המצב שלנו, איזה ערכים יש לנו, איזה אמונות יש לנו, מהם הדפוסים שלנו, איזה הרגלים. ואנחנו לוקחים דבר, ערכים, אמונות, דפוסי התנהגות, הרגלים, וכמו שאנחנו עושים עם התכונות, אנחנו פשוט עושים ניתוח של הערכים, ניתוח של האמונות, ניתוח של הדפוסים. יש דפוסים שליליים ויש דפוסים חיוביים. יש אמונות חיוביות, יש אמונות שליליות. יש ערכים שליליים ויש ערכים חיוביים. אנחנו פשוט לוקחים ורושמים רשימות. מהם בעצם האמונות שלנו? מהם הערכים שלנו? מהם דפוסי ההתנהגות שלנו? ומהם ההרגלים שלנו? ואז אנחנו מתחילים למיין. איזה ערך נראה לי חשוב בחיי? איזה הרגל נראה לי מועיל בחיי? איזה אמונה נותנת לי ערכים חיוביים בחיי? מה מועיל לי? אני מאמץ את זה ואני מחזק. מה מזיק לי? אני משתדל לצמצם, להעלים, להסיר, תוך כדי החדרת אמונות חדשות, ערכים חדשים, הרגלים חדשים. כל דבר שלילי שאני מוציא מעצמי, אני מכניס לי דבר חיובי. כאשר אני מגלה שיש לי ערך או אמונה שהיא שלילית מיסודה, אני עושה הכל כדי להסיר את הערך הזה. ואיך בעצם אני עושה? אני בודק את ההתנהגות שלי. אני לוקח, מסתכל. האם אני מתנהג לפי איזה ערכים אני מתנהג? הערכים שאני נהגתי לפיהם, האם הם מועילים לי? האם הם נתנו לי דרך התנהגות נכונה? האם אני בעצם מתנהג לפי הערכים שלי? אם זה שווה ואני מזדהה עם ההתנהגות שלי, זאת אומרת שהערכים שלי חיוביים. זאת אומרת, ערכים חיוביים, אמונות חיוביות, הרגלים חיוביים. ביחד נותנים לנו בסיס להתנהגות נכונה. בסיס להתנהגות נכונה משפר לנו את המודעות העצמית. אני לומד להכיר את עצמי, ואני גם מאמין בעצמי, ואני מקבל את עצמי, וגם אני אוהב את עצמי. כשאני אוהב את עצמי, אני אוהב את איך שאני חושב, ואיך אני מתנהג, אז זה גורם לדימוי עצמי גבוה יותר. כאשר יש לי מודעות עצמית גבוהה, מודע למה שאני עושה, מה שאני חושב ואני מאמין בזה, כאשר הדימוי העצמי שלי בעיני עצמי, והדימוי העצמי שאני חושב שיש לי כלפי אחרים, מה אני חושב שאחרים חושבים עליי, כאשר אני שלם עם זה, אז אני גורם לכך שהביטחון העצמי שלי גדל. כאשר הביטחון העצמי שלי גדל, אז אני יכול להתחיל שינוי. כי בעצם, מתי אני יכול לעשות שינוי? כשאני רוצה לעשות שינוי, אני קודם כל צריך להיות מודע לכך שאני עושה שינוי. השלב השני זה אני יודע שאני רוצה לעשות שינוי. אחר כך אני יודע איך אני רוצה. והשלב האחרון זה הביצוע של השינוי. יש אנשים שרוצים לעשות שינוי, אמרנו, כדי לקבל שינוי חיובי להעצמת אישיות, הם רוצים להוסיף להם, טוב להם, אבל הם רוצים להוסיף עוד תוכן בעניין לחיים, אתגרים, מטרות, תכליות. ויש אנשים שטוב להם, ויום אחד ברגע פתאום הם פוטרו מעבודה, או שחלילה אדם קרוב להם חלה, או הם ניצלו מאיזושהי תאונה, משהו ששיבש את מהלך החיים התקין, ואז הם צריכים, בעצם היה להם שינוי שלילי, והם צריכים לדעת מה הדרך הנכונה, איך אני עושה שינוי חיובי לקבל את החיים שלי בחזרה, ומה ייתן לי את הכוח להמשיך. ואם קשה הדרך ואתם לא יודעים מה לעשות, תקשיבו לשיר הבא ותקבלו קצת עצות. אם קשה הדרך. אם קשה לך הדרך ואתה מותש, אם גילית
שחייך לא כפית של דבש. אם קשה לך הדרך ואתה מותש, קום אדם אוסף להם קצת דבש. אל תאמר צרת רבים חצי נחמה, קום אדם קום ותפוס יוזמה. אל תאמר צרת רבים חצי נחמה, קום אדם קום ועשה דבר מה. קום אדם חייך אל העולם, סמוך על עצמך חבר ולא על האחר. קום אדם אל העולם חייך, קום אדם עשה דבר מה, אזי גם תתברך. אל תאמר צרת רבים חצי נחמה, קום אדם קום ותפוס יוזמה. אל תאמר צרת רבים חצי נחמה, קום ועשה דבר מה. אם קשה לך הדרך ואתה מותש, קום אדם לדרכך אוסף כפית של דבש. אל תאמר צרת רבים חצי נחמה, קום אדם ועשה דבר מה. קום אדם אל העולם חייך, קום אדם עשה דבר מה, אזי גם תתברך. אם קשה הדרך ואתה מותש, לפעמים אנשים מותשים מצרות היום-יום, מהבעיות, מהלחצים, מהמתח. גם אנשים שטוב להם, אז שומעים ורואים מה נעשה בעולם, מלחמות, שיטפונות, בעיות כלכליות, רצח, הכל גורם למתח וללחצים. ומה שבעצם אדם צריך לעשות, לפני שהוא מקבל החלטה, לפני שהוא יוצא לדרך לשינוי, קודם כל לדאוג לעצמו להשתחרר, לשחרור, כי שחרור ממתחים זה הבסיס לכל שינוי. אדם שרוצה לעשות שינוי צריך להיות רגוע ושלב. ואיך עושים את זה? זה קל מאוד. זאת אומרת, יש שיטות שהן SOS ראשון, שזה הליכות בשפת הים וישיבה מול הים לקבל אנרגיות, ויש שיטות של מדיטציות, ויש שיטות לעבוד על המוח, ויש שיטות של דמיון מודרך. זה דברים שאנחנו נדבר עליהם בתוכניות אחרות. מה שכרגע אנחנו אומרים, חשוב שהבן אדם יהיה משוחרר מלחצים לפני שהוא עומד לעשות את השינוי. כי בעצם כאשר אתה הולך לעשות שינוי, אתה צריך לקבל עליך החלטה. כדי לקבל החלטה, אתה צריך קודם כל להיות משוחרר, כדי שתוכל לחשוב נכון ובריא. אחרי שאתה מקבל את ההחלטה, אתה צריך לתכנן מה בעצם אני עושה, אתה עושה לעצמך תוכנית פעולה. וגם כשלפעמים יש שלב מקדים לפני החלטה, אתה בוחר לעצמך כמה אפשרויות. אתה לוקח אפשרות א', ב', ג', לכל אפשרות אתה מציב יתרונות, חסרונות, אתה בודק, מסיק מסקנות, ואז אתה יודע מה ההחלטה הכי נכונה לך. כשאתה מחליט משהו, אז קל לך ללכת אחרי זה. בדרך כלל כשאדם מחליט משהו, כשמישהו משנה משהו, כשמישהו יוצא מהשגרה, תמיד יש כמה דברים שיפריעו לו, מכשולים והתנגדויות. ובעצם זה כמו ראשי תיבות של ספה. מה זה בעצם ספה? זה דבר קבוע ויציב. זה ספק, זה פחדים וזה התנגדויות. אז קודם כל אדם שרוצה לעשות שינוי צריך להיות בטוח בעצמו ולהסיר מדרכו את כל הספקות. לומר, אני בטוח בעצמי, אני בטוח במה שאני רוצה להשיג, אני יודע שאני מסוגל להשיג את מה שאני רוצה, ואני גם מצליח. בן אדם שפוחד לעשות משהו, צריך לעבוד על המוח שלו, להוציא את הפחדים, אם זה בעזרת דמיון מודרך,
אם זה בעזרת כל מיני שיטות שיתנו לו להוציא מעצמו את הפחדים ויכניסו בו ביטחון. וזה מתחיל מכל השחרור שאמרנו, וזה מתחיל בדברים שדיברנו קודם, איך אני מגביר את הביטחון העצמי. אם אנשים יגבירו את הביטחון העצמי, אז הם ידעו בקלות להסיר את כל הספקות, כמו כן גם את כל ההתנגדויות. והתנגדויות, לפי חוק מרפי, יש התנגדויות, כל בן אדם בדרך להצלחה נתקל, החל מהתנגדות עצמית של פיקפוק בעצמך, ואם זה פיקפוק של האנשים, דווקא האנשים הכי קרובים אליך, ואם זה דברים ושיבושים שצצים ברגע האחרון. כאשר אתה מתגבר על כל ההתנגדויות, אתה כבר בדרך הנכונה לשינוי. ומספר טיפים שיכולים לעזור לשינוי חיובי, זה כמה דברים שאמרנו בדרך לשינוי, שאם אתה עושה אותם, הם עוזרים לך לבצע וללכת בדרך לשינוי. קודם כל זה ללכת עם הרגש והאמונה. אתה מרגיש, אתה מאמין, ואז אתה הולך אחרי הרגש. אתה מפתח לך רצונות, ואתה פועל לממש אותם. אתה מגדיר לעצמך מטרות, יכולות ויעדים, ואז אתה יודע מה בדיוק אתה רוצה. אתה משחרר את עצמך, ואז אתה משיג רוגע ושלווה. אתה צריך לא לרתע מלתת לעצמך רעיונות נועזים, ועם ביטחון עצמי והסרת הפחדים, אתה גם כן תצליח לממש אותם. אתה צריך לטוע בעצמך מחשבות חיוביות וחשיבה חיובית, אמונות חיוביות. אתה צריך לחפש את מקור העוצמה שלך, את מקור החוזק שבגוף שלך, ולחזק אותו, ולתת לו להוביל אותך, ולא לרתע מכישלונות. אתה צריך ללמוד להסיר את כל הפחדים והאמוניות השליליות מעצמך, דרך חשיבה חיובית, דרך הרגלי עשייה חיוביים, דרך לקיחה של אחריות על עצמך. אתה צריך ללמוד לאהוב את הרגע הזה, לאהוב את עצמך, להכניס לעצמך משמעת עצמית. אתה צריך ללמוד לעשות סדר, ארגון ותכנון בחייך. להאמין שיש לך מקום במרחב האפשרויות הקיים, ולהתמקד, לקחת לעצמך את מה אני רוצה קודם כל לעשות, ולהציב לעצמך נתיב ודרך. אתה צריך ללמוד לאזן בין רגש להיגיון, בין בית עבודה וילדים, בין מה אני רוצה ומה אני יכול. אתה צריך ללמוד מכישלונות לקחת מסקנות ולשים את זה בדרך הפעולה שלך בעתיד. אתה צריך להיות בחברה חיובית ותורמת. מאנשים חיוביים יש לך מה ללמוד. אתה צריך להציב לעצמך מעקב של תכנון מול ביצוע. אני מתכנן לי, אני עושה, ואני עוקב אחרי מה שאני עושה, ואני משווה, ואני עוקב. אני אומר, האם אני הצלחתי? למה? אני מאמץ. למה נכשלתי? אני מפיק לקחים. אני מאמין בעצמי. אני רוצה להשיג דברים חיוביים. אני לא יוצא לתחרויות עם אנשים. אני פשוט סקרן, ואני רוצה להתפתח. אני רוצה לראות מה קורה מסביב. אני גאה בהצלחות שלי. אני בוחר בדברים הטובים לעצמי, כי אני רוצה לעצמי את הטוב, רוצה לעצמי את החיובי, רוצה ליהנות מהחיים, ואני רוצה לעשות את הדברים בצורה הכי חיובית. ולכן אני מתחיל ממודעות עצמית, מדימוי עצמי, מביטחון עצמי, ולכן אני רוצה שינוי חיובי, כי אני אוהב את עצמי, מאמין בעצמי, ולכן אני רוצה לעצמי את הטוב, ואני מלמד את עצמי איך אני משיג לעצמי את הטוב, בדרך מתונה, בדרך נכונה, ובדרך הדרגתית. והשיר הבא, הוא בשם בעצם, זה שיר שכתבתי כשהלכתי עם הכלבה שלי בים, והוא אומר, רוצה להיות כמו הטבע, להשתלב עם כל צבע, להרחיב אופקים. רוצה להיות כמו העץ, לטוע שורשים חזקים, כמו ציפור, תמיד חופשייה, לפרוס כנף אל השחקים, כמו השיר צעירה לנצח, לשרוד חרף כל המאבקים, כמו הים האינסופי, להפליג לאופקים. הבה נשיר. רוצה להיות כמו הטבע, להשתלב עם כל צבע,
מרחקים, מרחקים, מרחקים. רוצה להיות כמו הטבע, להשתלב עם כל צבע, להרחיב אופקים, אופקים. רוצה להיות כמו העץ, להכות שורשים חזקים, חזקים. כמו ציפור, תמיד חופשייה לפרוס כנף אל השחקים. כמו השיר, תאיר על הנצח, לשרוד חרף כל המאבקים. כמו הים האינסופי, לגמור המרחקים. כמו הים האינסופי, לגמור המרחקים, מרחקים, מרחקים. רוצה להיות כמו העץ, להכות שורשים חזקים. בעצם העץ הוא כמו אדם, יש לו שורשים, ודיברנו על השורשים, שזה כישורים, תכונות, ערכים. כאשר הם נכונים וחזקים, אז הגזע הוא חזק, זאת אומרת, האישיות שלי היא חזקה, יציבה ונכונה. כאשר יש לעץ פירות, כל הפירות זה כל המעשים של האדם. כאשר הבסיס שלי הוא נכון וטוב, גם הפירות שלי הם טובים, טעימים, מתוקים. בעצם כל דבר שאני עושה בחיים, גם כל פעולה שלי, כל התנהגות, כל רצון לשינוי, כל דבר בעצם מתחיל ממחשבה. מחשבה, אמרנו, הופכת למילים. מילים הופכים למעשים, מעשים הופכים להרגלים, שבעצם הופכים לדרך חיים. ומהי בעצם מחשבה? מחשבה זה מם, חט, שין, בית, ה'. מחשבה זה מודעות, חט זה חשיבה, שין זה שינוי, בית זה בנייה, וה' זה התמדה. שבעצם נותנים את התהליך, כאשר אני רוצה לעשות שינוי בחיי, זה מין מעגל שצריך להתחיל מהמודעות והרצון שלי לשינוי, עד ההתמדה. ואיך אני עושה את זה? אז אמרנו, קודם כל אני צריך להיות מודע שאני רוצה שינוי בחיי. אני חושב על זה שאני רוצה. אני מתכנן לי דברים יותר טובים, ואני יודע שאני רוצה לשנות. אחרי שאני יודע שאני רוצה לשנות, אני משנה את הגישה שלי לחיים ואת החשיבה. אני הופך כל חשיבה שלילית לחיובית. כשהגישה שלי בצורת החשיבה שלי הופכים לחיוביים, אז אני כבר בשל לשינוי. אני מודע לשינוי, אני יודע שאני רוצה שינוי, ואני רוצה את השינוי, ואז אני מגיע לשינוי. כשאני מגיע לשינוי, אני פועל למען השינוי. אני עושה תוכניות, ואז אני פועל להגשים אותם. ואז בא בית הבנייה. הבנייה זה דרך הפעולה שלי האיטית, שאני הופך את המטרות ואת המימוש לדרך חיים. ואני משנה את החיים שלי לחיובים, ואני בונה את זה לאט לאט. ומה שנבנה לאט לאט, נשאר לעד. מה שנבנה מהר, לא תמיד מחזיק. לעתים הוא מתמודד. ופה בא שזה התמדה. כשאני יודע מה אני רוצה, ואני מכין תוכנית, ואני פועל לאט לאט לפי היכולות שלי, ולפי הקצב שלי, ובונה את זה לאט, ואני מתמיד, אז אני מקנה לעצמי התנהגות ודרך חיים, הרגלים חיוביים, נכונים, בריאים, וזה בסיס נכון כמו העץ. כשהבסיס שלי נכון, אז אני יכול לפנות לשטח, למרחבים, לראות את כל שלל האפשרויות שיש לי בחיים, מה מציעים לי החיים, מה אני רוצה, מה יש לי ומה אני רוצה להיות. מה אין לי, מה אני רוצה להשיג, אבל מה אני יכול. מה האפשרויות שלי, ולכן אני מתכנן. אני יודע מה יש לי ומה אני רוצה. אז היינו במחשבה, ואנחנו יכולים לעבור לאומץ. אנחנו בעצם רוצים את הדברים, אבל יש דברים, אמרנו, שיש פחדים, ואז אני צריך את האומץ להשיג אותם. ומה זה האומץ? אומץ זה אמרות ואתגרים, מה אני אומר ומה אני רוצה להשיג.
מם זה מטרות ומימוש. מה אני רוצה להשיג, אילו מטרות אני רוצה להגיע, ואיך אני עושה את זה. וצדיק זה בעצם כל הצרכים. מה אני צריך? יש צרכים חומריים שאני חייב אותם, ויש דברים שאני צריך אותם, שאני רוצה אותם. אני לא חייב אותם, אבל אני רוצה. והצדיק מציין גם את הצדק, שאני חושב שזה נכון שיהיה לי. הצרכים המותרות בעצם, שאני רוצה אותם. ואז אני פשוט בודק את האפשרויות שלי להשיג אותם. ואז אני מפעיל מרץ. ומה זה מרץ? מרץ זה שוב מם, רש, צדיק. זה מטרות, מה אני רוצה, רש מציין את הרצון, וצדיק מציין את הצרכים. זאת אומרת, מוטיבציה, רצון וצרכים. אלה ייתנו לי את המוטיבציה שלי בחיים, יוביל אותי אל דרך הפעולה שלי, לדברים שאני רוצה להשיג. איך? כשאני יודע מה אני רוצה, אני יודע לאן אני רוצה להגיע, ואז פשוט אני לוקח את הכלים שלי, את האישיות שדיברנו בתחילת התוכנית, ערכים, תכונות, ואני מעצב אותם. אני לוקח את הכלי שלי, את הזמן, את הכלי השני, מעצב אותו, עושה שם סדרי עדיפויות, מכניס דברים ומשנה, שגם הזמן יהיה לטובתי, שאני אוכל לנצל את הזמן ולנתב את דרך הפעולה שלי בצורה יעילה יותר. כי החיים ניתנו לנו במתנה. אנשים רוצים לא רק לחיות את החיים, אנשים רוצים ליהנות מהחיים, רוצים לנצל אותם, רוצים לנסוע, רוצים משפחה, רוצים ילדים. כל אדם רוצה את האושר, והאושר לכל אדם יש לו הגדרה אחרת, הגדרת האושר. אז כל אדם פועל למען האושר שלו. ואם תקשיבו, אם למישהו יש יום הולדת או בחגים, מה מברכים אנשים? שיהיה לכם במזל טוב. מה זה מזל? מזל זה שוב ראשי תיבות, מקום וזמן להיות. אתה צריך ללמוד להיות במקום הנכון ובזמן הנכון. איך לעשות את זה? בגלל זה אתה לומד לתכנן. אנשים צריכים לחיות את החיים, ליהנות מהחיים, ופשוט לחיות את החיים. אז אני, לפני שנעבור לאיך אני מתכנן את הזמן שלי, רוצה לעבור לשיר הבא, לחיות את החיים. ליהנות מכל רגע ומכל דבר. ליהנות מכל רגע ומכל דבר, לחיות את היום עוד לפני המחר, לרצות ולא לוותר, למצות כמה שיותר, גרש את החושך עד לקץ האור, הנח לשלילי עתידה לעבור, אוסף לבן לאכול שחור, קרא לאופטימיות לחזור, גרש את החושך עד לקץ האור, הנח לשלילי עתידה לעבור, אוסף לבן לאכול שחור, קרא לאופטימיות לחזור, לדחות את הרע לקבל את הטוב, לצחוק, לשמוח ולאהוב,
נקרא לאופטימיות לחזור. אופטימיות הוא דבר טוב, אבל גם באופטימיות צריכים להיות שקולים, צריכים לדעת לאזן. לא להיכנס לאופטימיות ללא גבולות, צריכים בכל דבר לדעת לשים את הגבולות ואת הכללים. אדם צריך לדעת לתכנן. אדם יש לו את הזמן, הוא צריך לדעת לנהל את הזמן. לא לתת לזמן לנהל אותך, תלמד אתה לנהל את הזמן. תיקח את ימי השבוע, קח לך לוח שבועי, קח לך לוח חודשי, תבדוק את סדר היום שלך. תבדוק יום יום מה אתה עושה, תבדוק איך נראה לי סדר היום שלי. האם אני שלם עם הכל? האם יש דברים שהייתי רוצה לעשות ואני לא מספיק? איך אני עושה את זה? אתה בוחן את סדר היום שלך. אתה מזיז דברים. אם יש דברים שאתה לא שלם איתם, אתה משנה אותם. אתה מזיז דברים ואתה מוסיף דברים. אתה מסדר לך, אתה יכול לוותר על תוכנית טלוויזיה למשל, בשביל ללכת להליכה בים, לדוגמה, או הליכה עם חברה, שזה גם ספורט וגם בילוי חברתי, במקום לראות תוכנית של פוליטיקה בטלוויזיה לדוגמה. פשוט אדם צריך ללמוד, לעשות לו את הבחירות לעצמו. כי בעצם מי שמחליט ומי שמתכנן לאדם את החיים זהו עצמו. כמו שאמרנו, מי שרוצה לעשות שינוי חיובי, הוא בעצם צריך להיות מודע לזה שהוא צריך לעשות את השינוי, הוא צריך לרצות את השינוי, הוא צריך לדאוג שהוא יהיה אחראי ויוכל לעשות את השינוי, והאדם בעצם אפשר להשוות אותו כמו למשחק כדורגל. כי החיים הם כמו מגרש והאדם הוא כמו שחקן. אז אם אנחנו לוקחים משחק כדורגל לשמו, אנחנו רואים מי יש לנו במשחק כדורגל. יש את השחקנים, את השחקן, יש את המאמן שהוא בעצם מכוון את השחקן, ויש פרשנים שהם מפרשים את המשחק בזמן המשחק ואחרי. המאמן, התפקיד שלו הוא מחוץ למשחק, לפני המשחק, הוא מכוון את הבן אדם, הוא נותן לו הנחיות. הוא בוחן בזמן המשחק, הוא בוחן איך מתנהל הבן אדם, ואחרי המשחק הוא מנתח איתו את התובנות. הבן אדם עצמו הוא השחקן במגרש. הפרשן בוחן גם הוא בזמן המשחק איך מתנהל הבן אדם, ואחרי המשחק, הוא בזמן המשחק, הוא פשוט מעביר ביקורת חיובית, ביקורת שלילית, הוא יכול להעביר תשבחות והוא יכול לפסול את הבן אדם. זה התפקיד של הפרשן. המאמן כדורגל הוא כמו מאמן בחיים של הבן אדם, כמו המורים, כמו ההורים, שבעצם מי מכוון את הילד מגיל קטן, מכוונים אותו החיים, אמצעי התקשורת, ההורים, המורים בבית הספר, החברים, אבל בעצם מי שסופג את הכל זה האדם עצמו. כמו אותו שחקן כדורגל, שיש את המאמן שמאמן אותו, מכוון אותו בחיים, יש את הפרשן שנותן את חוות הדעת, איך נראה לו שהשחקן מתנהל במשחק. הוא נותן את החוות דעת. אז כמו הפרשן, ככה זה כל החברה שנותנת פרשנות, איך הבן אדם נראה לה, וזה הדימוי העצמי בעצם שדיברנו. זאת אומרת, מי שאחראי לחיים של אדם, זה האדם עצמו, כמו אותו שחקן כדורגל. כאשר אדם יצליח, כאשר שחקן כדורגל מצליח, הוא מקבל תשבחות ומחיאות כפיים וביקורות טובות. כאשר השחקן נכשל, או מתנהל לא נכון, או תיקחו שחקן, יהיה קיצונית שיכניס גול עצמי, באים הפרשנים וקוטלים אותו. זאת אומרת, גם כאשר אדם נכשל בחיים, באה החברה ומבקרת אותו, עושה ביקורת שלילית. ולכן, אני לא אומרת שאסור להיכשל, שאסור לטעות. מטעויות אתה צומח ונבנה. אנשים צריכים לקחת את העבר שלהם בזמן הווה, ולעשות מההווה כמו פסיכולוג. ההווה הוא כמו פסיכולוג, הוא לוקח את העבר, מנתח אותו, כמו פרשן המשחק של הכדורגל, לוקח את העבר, מנתח טעויות, מנתח בעיות, לוקח תובנות, מפיק לקחים, מסיק מסקנות, להתנהלות יותר נכונה בעתיד. אז כמו ששחקן כדורגל שומע את המאמן לפני ובמשך המשחק, כמו שבזמן המשחק הוא שומע פרשנות, ובעצם כל המשחק הוא של האדם עצמו,
כך אדם צריך לעשות כמו השחקן כדורגל. שהגיע הזמן שהוא בוחן את עצמו, הוא מחליט האם הוא צריך שינוי, איזה שינוי הוא רוצה, איזה שינוי הוא צריך ואיך הוא עושה. ובעצם מי שמנהל את החיים של האדם זה האדם עצמו, שהוא יכול לרכוש לו ידע, להיות פתוח לידע, מחברים, מספרים, מאמצעי תקשורת, מהורים, מניסיונות העבר, מלחץ, מבעיות, מתובנות. יש מספיק כלים שהוא יכול לקחת, לנתח את כל הדברים האלה, לקחת את התובנות ולראות איך אני עושה את השינוי בצורה הטובה ביותר, איך אני מתכנן לי להתפתח בצורה הטובה ביותר, מה אני יכול לעשות בהתאם ליכולות שלי, כדי להתנהל, כדי להשיג את השפע הזה, שהוא גם שפע של דברים, והוא בעצם גם שינוי פנימי עצמי, שהוא יהיה שינוי חיובי מתאים לי בחיי. וכל אדם שנתקל ברגע של שינוי, שרוצה לעשות שינוי, אם זה חיובי, או שצריך כוח להמשיך לאחר שינוי שלילי בחייו, יכול להיכנס לאתר שלי, www.ozara.co.il, או לצלצל 052-66-453-88. יכול למצוא אצלי באתר, או יכול לשוחח איתי. יש לי מבחר של סדנאות, שבעצם התמצית שלהם זה שינוי חיובי, בכל מיני וריאציות אישיות, זוגיות, קבוצתיות, שנותנות לאדם ומלמדות אותו כיצד אני עושה שינוי בחיי, כיצד אני הופך את השינוי לחיובי, כיצד אני משחרר את עצמי, כיצד אני לומד להתמודד עם שינויים, כיצד אני לומד לשחרר לחצים, כיצד אני לומד לפתח מערכות יחסים, לעודד קשרים בין אישיים, כיצד אני לומד להפיק את המיטב ואת המרב מהחיים שלי, איך אני עושה את זה. את כל זה אפשר למצוא באתר שלי, אפשר לצלצל, אפשר ליצור קשר, אני אשמח לעזור לכל אחד שיפנה. יש גם את הדיסק שלי, לאהוב את הרגע שהשירים שלי הוא מהדיסק הזה, ומהדיסק הבא רוצה להיות, שבעצם הוא שירי תובנות, שירי מסרים לאדם. כאשר אדם, השירים האלה נכתבו גם לכיף והנאה, אבל בעצם הם מכילים הרבה תובנות, הרבה כמו הוראות, כמו דרכי התנהלות לשינוי חיובי. כאשר אנחנו שומעים לחייך, לצחוק, לשמוח, לשנות, לחשוב חיובי, לאהוב את הרגע הזה וכל אחד אחר. גם בשעת שלום וגם בשעת משבר. להיות שמח מאושר, לחייך כמה שרק אפשר. ותיקחו את החיוך ואת אהבת החיים ותהפכו אותם לדרך קבע, ואז תראו את האור שבחיים, תמצאו את הדרך אל האושר ואת האור שבחיים. מאחלת לכל אחד חיים טובים, ומי שרוצה שינוי חיובי ולא יודע איך, אני אשמח לענות לו. והבה נסיים את התוכנית בשיר לאהוב את הרגע, ותהפכו את זה לדרך קבע. בהצלחה. להתראות בתוכנית הבאה. לאהוב את הרגע הזה בכל אחד אחר, גם בשעת שלום וגם בשעת משבר. לאהוב את הרגע הזה וכל אחד אחר, גם בשעת שלום, גם בשעת שלום וגם בשעת משבר. להיות שמח מאושר, לחייך כמה שרק אפשר. להיות שמח מאושר, לחייך כמה שרק אפשר. להיות שמח מאושר, שמח מאושר. לחייך, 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 לחייך כמה שרק אפשר.
כמה שרק אפשר.